גימל תפילות. בזוהר בלק, כתוב שם וזה לשונו גימל הם נקראים תפילה. תפילה למשה, תפילה לדוד, תפילה לעני. מאלו הגימל, מי חשובה מכולן? הווי אומר, תפילה לעני. תפילה זו קודמת לתפילה של משה וקודמת לתפילה של דוד. שואל מהו הטעם? ומשיב משום שעני הוא שבור הלב. וכתוב קרוב השם לנשברי לב. והעני עושה תמיד ריב עם הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא מקשיב ושומע דבריו. תפילה לעני כי יעטוף. והיה צריך לומר כי יתעטף. מהו כי יעטוף? אלא הפירוש הוא, הוא עושה איחור. שמאחר כל תפילות שבעולם, שאינן נכנסות עד שתפילה שלו נכנסת. והקדוש ברוך הוא בלבדו נתייחד באלו התרעומות שכתוב "ולפני השם ישפוך שיחו". כל צבאות השמיים שואלים אלו לאלו. במה עוסק הקדוש ברוך הוא? במה משתדל? אומרים להם, הוא מתייחד בתשוקה בכלים שלו, דהיינו בנשברי לב. וזוהי תפילה שעושה איחור ועיכוב לכל התפילות שבעולם. ויש להבין, בעניין ג' תפילות אלו, מהו הבדל בין אלו התפילות, בין משה, דוד, אני. ומהי החשיבות של אני? בזה שיש לו תרעומות על הקדוש ברוך הוא. ובשביל זה הוא מאחר כל התפילות. וגם יש להבין, מהו הפירוש שמאחר כל תפילות שבעולם? וכי אין הקדוש ברוך הוא יכול לענות לכל התפילות בבת אחת, אלא שצריך לקבל זמן, כאילו צריכים לעמוד בתור, בזה אחר זה, חס ושלום. ונפרש זה על דרך העבודה, שכל אלו התפילות נוהגות באדם אחד. וזהו גימל מצבים, שהולכים בזה אחר זה לפי סדר העבודה. והנה אנו מוצאים גימל חסרונות, שהאדם צריך לבקש מהשם שימלא לו את ג' חסרונות האלו. א' היא בחינת תורה. המכונה בחינת משה. ב. בחינת מלכות שמיים. ג. אני, שהוא בחינת נשברי לב, שנקרא בחינת כלים שלו, כנ"ל. ויש להבין במה שאומר קרוב השם לנשברי לב, שזה נקרא קרוב. שעניין קרוב, לומדים שהמשמעות היא השתוות הצורה. ומה שייך לומר שיש השתוות הצורה לגבי השם, אם הוא שבור לב. ועוד יש להבין שאנו לומדים קרוב לכל אשר יקראוהו באמת. משמע, מהו קרוב? שאמת נקרא קרוב. ולא שבור לב נקרא קרוב. ועוד יש להבין מהו עניין התרעומת שיש לעני להשם, וכאילו שהשם אומר שהצדק עם העני, כי אנו רואים שבשביל התרעומות הוא שומע בקולו יותר מלאחרים. כנ"ל בדברי הזוהר הקדוש. והנה בזוהר כתוב שם וזה לשונו: פתח רבי שמעון מי ששומח במועדים ואינו נותן חלקו להקדוש ברוך הוא. ובזוהר ובהסולם מבאר שם מהו חלקו של הקדוש ברוך הוא. וזה לשונו: חלקו של הקדוש ברוך הוא הוא לשמח את העניים, כפי מה שיכול לעשות, כי בימים האלו, במועדים, הקדוש ברוך הוא בא לראות את אלו הכלים השבורים שלו. הוא מפרש שם בהסולם, מדוע חלקו של הקדוש ברוך הוא הוא עניים? שהכוונה על שבירת הכלים, שהייתה קודם בריאת העולם. וזה לשונו, כי על ידי שבירת הכלים דקדושה, ונפילתם לביאה דפרודה, נפלו עמהם ניצוצין קדישין לקליפות, שמהם באות תענוגות ואהבות מכל המינים לרשותם של הקליפות, שהם מעבירים אותם לקבלת האדם ולהנאתו, והם גורמים בזה לכל מיני עבירות, כמו גנבה, גזלה ורציחה. ולפי זה יש לפרש מה זה אני, שטענתו היא בתרעומות. כי הוא אומר, מה אני אשם שהוא ברא אותי מהכלים הנשברים? שבשביל זה יש בי כל התאוות רעות ומחשבות רעות? שכל זה בא לי רק מזה שאני ממשיך משבירת הכלים? ששם היה מקום הראשון שרצו להמשיך את השפע העליון לתוך כלי קבלה על הכוונה על מנת לקבל, ולא כלל על הכוונה דלהשפיע. ומשום זה נקבעה בי בחינת אהבה עצמית. ובעבור זה אני נמצא מרוחק מכל דבר רוחני. ואין לי שום חלק בקדושה, ששם הוא היסוד רק בכלים שיש להם כוונה דלהשפיע. נמצא שכל מה שאני סובל שאין לי שום גישה לקדושה, ואני רואה שאני מרוחק ממך בשביל שינוי הצורה שיש לי מאהבה עצמית, שזהו כל השונא שיש בליבי, שהוא-הוא הגורם לכל המצבים הרעים שיש לי. הכל בא מזה שאתה בראת אותי כך. ומשום זה, הוא בא בטענות ואומר, אין אני מסוגל לשנות את הטבע, שאתה בראת אותי. אלא אני רוצה ממך, כמו שבראת אותי עם אהבה עצמית, תן לי עכשיו טבע שני, כמו שנתת לי הראשון. היינו, רצון להשפיע. כי אין אני מסוגל להילחם נגד הטבע, מה שאתה התביע בי. ויש לי ראייה לזה, שאתה השם. היינו, שאין בידי כוח להתגבר. כמו שאמרו חז"ל, וזה לשונם, ואמר רבי שמעון בן לוי, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, ומבקש המיתו, שנאמר, צופה רשע לצדיק, ומבקש להמיתו. ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אין יכול לו, שנאמר, אלוקים לא יעזבנו בידו. נמצא שהתרעומות של האני הן צודקות. זאת אומרת שאין בידו כוח להתגבר עליו. אם לא שהקדוש ברוך הוא עוזרו, כדרשת חז"ל. אם כן, הוא בא בטענה להקדוש ברוך הוא, שרק הוא יכול לעזור, ולא אחר, משום שמדרשת חז"ל משמע שהקדוש ברוך הוא עשה כך בכוונה תחילה, כדי שיהיה צורך לתפילה. כי הקדוש ברוך הוא מצפה לתפילתן של צדיקים. היינו, באלו שמתפללים שרוצים להיות צדיקים. והטעם לזה נתבאר במאמרים הקודמים בשם אבי מורי זצ"ל. נמצא לפי זה שהתרעומות שיש לו על הקדוש ברוך הוא שברא אותו בשפלות כזה, הוא צודק. היינו, שהקדוש ברוך הוא בעצמו עשה, שאין לצפות ששום עזרו רק מהקדוש ברוך הוא. לכן נקרא תפילת אני בשם נשברי לב. היינו, שבא מבחינת שבירת הכלים. כנל. נמצא שטענתו של נשברי לב היא טענת אמת, ואמת נקרא קרוב, מטעם שהוא השתוות הצורה עם הבורא. לכן תפילה זו נתקבלה בראשונה, משום שכאן מתחיל סדר העבודה. ובזה נבין מה ששאלנו. כאן אומר שקרוב נקרא נשברי לב, ושם למדנו שקרוב אמת. כמו שכתוב, קרוב השם נקרא לכל אשר יקראוהו באמת. והתשובה, כי הטענה של נשברי לב היא טענת אמת. נמצא ששניהם אותו דבר הוא, שפירושו הוא שצריכים לדעת, כשבאים להתפלל להקדוש ברוך הוא, צריכים לדבר אליו דברי אמת. וזה כמו שביארנו במאמר הקודם, שבא להתפלל להשם, אז הוא צריך לדבר להשם שיעזור לו, היות שאני נמצא באמת במצב הכי גרוע מכל העולם. מטעם הגם שיכול להיות שיש אנשים שהם עומדים למטה ממני, הן בתורה והן בעבודה, אבל הם לא מרגישים את האמת, כמו שאני רואה את מצבי. לכן עדיין אין להם החיסרון כמו שיש לי. לכן אין נזקקים כל כך שאתה תעזור להם. אבל אני רואה את מצבי האמיתי, שאין לי שום שייכות לרוחניות, אחר כל העבודה שהשקעתי, הן בזמן והן בכוחות. ומכל מקום, אני רואה היום איך שהימים הראשונים היו טובים מאלה. ועד כמה שאני משתדל ללכת קדימה, אני מרגיש שאני הולך אחורה. זה נקרא טענת אמת. ואליו, שייך לומר, השתוות הצורה להקדוש ברוך הוא. בזה שטוען טענת אמת. ובזה נבין את השאלה, מדוע תפילת עני מעכבת כל התפילות? וכי אין הקדוש ברוך הוא יכול לענות על כל התפילות בבת אחת? אלא אנו צריכים ללמוד את כל הגימל תפילות בגוף אחד. והפירוש יהיה שאי אפשר לענות לאדם על מה שהוא מבקש אלא לפי סדר המדרגה, מה שהאדם יכול לקבל. היינו, שאם יקבל את זה, יהיה לטובתו. מה שאין כן, אם יקבל איזה מילוי שהוא מבקש, וזה יהיה לרעתו, בטח לא ייתנו לו משלטו, בשביל שהבורא רוצה להיטיב לו ולא להרע לו. אלא זאת, מוכרח התחתון לקבל מלמעלה כפי מה שחסר לו לפי אמיתית של התחתון. לכן, הוא מוכרח להתפלל על עניות שלו. שיש לו תרעומת על מה שברא אותו עם רצון לקבל. שזה הוא מרגיש שהוא כל הרע שבו, שעושה לו כל הצרות. ואחר כך הוא יכול לבקש שייתנו לו מלכות שמיים, היות שכבר נתנו לו כלים דהשפעה. וכבר הוא יכול לקבל בחינת אמונה, הנקראת מלכות שמיים. זאת אומרת, אין האדם יכול להשיג עול מלכות שמיים, הנקרא אמונה, מטרם שיש לו כלים השפעה. כמו שאומר בהסולם, וזה לשונו, כי חוק הוא זה, שלא יוכל הנברא, לקבל רע מאיתו יתברך בגלוי, כי הוא פגם, חס ושלום, בכבודו יתברך. שהנברא ישיגו כפועל רעות. כי אין זה מתאים לפועל השלם. ועל כן, בעת שהאדם מרגיש רע, הנה באותו שיעור שורה עליו כפירה. על השגחתו, חס ושלום, ונעלם ממנו הפועל יתברך. אלא זאת, מקודם האדם צריך לקבל בחינת כוח מלמעלה, שיהיה לו טבע שני, שהוא רצון להשפיע. ואחר כך הוא יכול לבקש מדרגה שנייה. שהיא בחינת דוד, היינו בחינת מלכות שמיים. נמצא שתפילת העני מאחרת לכל התפילות. זאת אומרת, מטרם שקיבל העני את מבוקשו, אין הוא מסוגל לקבל מדרגות יותר גבוהות. לכן כתוב תפילה לעני כי יעטוף, כנ"ל. ואחר זה באה תפילה שנייה, שהיא תפילה לדוד, שהיא בחינת מלכות שמים, שהוא מבקש שתהיה לו אמונה, שירגיש את הפועל, מה שהוא פועל עם השגחתו על כל העולם. כי עכשיו כבר יכול להשיג את הבורא כפועל טובות. כנ"ל בהסולם, כיוון שיש לו כבר כלים דהשפעה. אז הוא כבר יכול לראות איך שהוא פועל טובות. נמצא שאי אפשר להשיג אמונה שהוא מלכות שמיים, מטרם שהשיג מקודם בחינת תיקון המידות, שהוא צריך להיות תמיד מוכן להשפיע, ולא לקבל בעל מנת לקבל. אחרת, מן השמיים לא נותנים לו להשיג בחינת אמונה. וזה נבחן שתפילת אני מעכבת כל התפילות. דהיינו כנ"ל, שטרם שהאדם מגלה את חסרונו, על זה שהוא משוקע באהבה עצמית, ורוצה לצאת מזה, אין לו לבקש על שאר דברים. ואחר כך, בא הזמן לתפילה למשה, שהיא בחינת תורה. כי אי אפשר לזכות לבחינת תורה מטרם שמשיג בחינת אמונה. כי אסור ללמוד תורה לעקום. שנאמר, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. וכמו שאומר בזוהר, אסור ללמוד תורה לעקום. וכן, מי שנימול עצמו ולא שומר מצוות התורה, כמי שלא נימול דמי. כמו שכתוב, ואם מזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה את הן גזית. כי חרבך הנפת עליה, ותחלליה. אף על פי שחרבך הנפת עליה, היינו שמול עצמו אבל ותחלליה שפירושו כי חילל את המילה. משמע מכאן אפילו מי שנימול ויש לו הורים יהודים עוד לא נקרא לגבי תורה בחינת ישראל שיהא מותר ללמוד עמו תורה, אם לא שומר מצוות התורה. כך משמע מדברי זוהר הנ"ל. הנה בזוהר וזה לשונו, ויין ישמח לבב אנוש, זהו יינה של תורה, כי כך עולה יין כחשבון סוד. ומה ביין צריך להיות סתום וחתום, שלא יתנסך לעבודה זרה? אף סוד, אף סוד התורה כך, שצריך להיות סתום וחתום. וכל הסודות שלה אינם נשקים, אלא ליראיו. הרי שבחינת תפילה למשה, שהיא בחינת תורה, היא מדרגה שבאה אחר בחינת מלכות שמיים, שנקראת בחינת יראה. וזהו שתורה נמסרה ליראיו דווקא. וזה עניין מה שאמרו חז"ל, תפילין של יד קודם לתפילין של ראש. משום דכתיב וקשרתם לאות על ידיך, והדר והיו לטוטפות בין עיניך. והזוהר הקדוש מפרש עניין תפילין של יד הוא מלכות, ותפילין של ראש הוא בחינת זרנפין, ותפילין של יד צריך להיות מכוסה, משום שכתוב והיו לך לאות על ידיך. ודרשו לך לאות, ולא לאחרים לאות. ואמר אבי מורי זצ"ל, שמלכות נקראת אמונה. לכן צריך להיות בהסתר, שפירושו הוא שמלכות, משום שהיא בחינת אמונה למעלה מהדעת, נקרא זה בחינת הסתר. לכן, לאחר, לאחר שמקבל את בחינת אמונה, שנקרא מלכות שמיים, אז יכולים לזכות לבחינת תורה, שנקרא בחינת זרנפין, שהוא מרמז לתפילין של ראש, ששם כבר יש בחינת אמונה. גילוי תורה. לכן אמרו חז"ל על פסוק "וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממך". אלו הם בחינת תפילין של ראש, ששם שייך בחינת ראייה.